שלום למאיר דויטש, מנכ"ל רגבים. שלום עוזי. הגעתם ללוד ולא רק כדי לראות את הנזקים ולשמוע חוויות, אתם שם כדי לסייע. נכון, אחרי שהיינו פה בשלושת הערבים האחרונים בתור מתנדבים, עצמאים, בעצם ראינו שיש פה חוסר ניהול של האירוע הזה מבחינת משטרת ישראל, מבחינת שאר רשויות המדינה, והחלטנו לנסות לעזור להתארגנות של תושבי לוד, לעזור להם לשדך את אלפי ועשרות אלפי המתנדבים ברחבי הארץ שמעוניינים לעזור, ולשדך אותם לצרכים שיש לתושבים פה בלוד, אם זה בהבטחה, אם זה בציוד רפואי, אם זה בנהגים שבאים ועוזרים ומסיעים אנשים ומתנדבים ממקום למקום. ואיך תעשו את זה במקביל לעוצר ולפעילות של כוח מג"ב שם? תראו, אתמול בערב נאמר לנו שיהיה פה עוצר, בסוף היה פה עוצר מאוד מאוד חלקי, בעיקר על מתנדבים יהודים שהסתובבו, לעומת זאת על האוכלוסייה הערבית לא היה פה עוצר. אנחנו לא יודעים מה יהיה היום בערב. אם יהיה פה באמת עוצר ולא יסתובבו ברחובות פורעים ערבים, אז אנחנו נשמח מאוד להתקפל ולחזור לביתנו. אנחנו לא מעוניינים להיות פה סתם, אלא רק כדי לעזור. אם מצד שני לא יהיה פה עוצר והעוצר יהיה חד צדדי, עוצר רק על ערבים, אז אנחנו בכל זאת נסתובב פה ברחובות ונשמור על הנפש ועל הרכוש של היהודים פה בעיר. נכנסים בחשש לפעילות הזאת? בכל זאת ראינו נפגעים במהלך הלילה האחרון. חשש גדול מאוד, חשש גדול מאוד. בסוף כל מתנדב שמגיע, מגיע באחריות של עצמו. אנחנו מודעים לאירוע, אנחנו מודעים לסכנות, ובכל זאת אנחנו לא נאפשר שחיטה של היהודים שגרים פה בעיר לוד, גם אם זה אומר שאנחנו אולי יכולים אולי להסתכן במעצר חס וחלילה, אבל יותר גרוע ממעצר זה שיהיה פה איזשהו רצח של יהודים שגרים פה בעיר, ואת זה אנחנו לא נאפשר. אם המשטרה לא עושה תפקידה ולא מצליחה להשליט פה סדר, אנחנו פה כדי לעזור לה, אנחנו פה כדי לעורר מהומות, אנחנו פה כדי לעורר פרובוקציות, אנחנו פה כדי לתת שירותי הבטחה, שירותי ביטחון והבטחה לתושבים שנמצאים פה. אנשים מתקשרים, אומרים, יש פה פורים חוץ לדלת, בבקשה תשלחו לנו אנשים חמושים, אנחנו שולחים לשם חוליה של אנשים כדי שתאבטח את אותה משפחה שגרה בדירה. ובצל כל זה אפשר בכלל לראות את היום שאחרי בערים המעורבות? אני רואה שמוקדם מדי לדבר על זה בשלב הזה, בואו קודם נעבור את הימים המטורפים האלה ואת ההפקרות המוחלטת בערים המעורבות, נראה שמדינת ישראל מצליחה להשליט את הסדר פה במקומות האלה, ואני חושב שאחר כך בהחלט יש מקום לחשוב על כל העניין. עוד דבר שחשוב מאוד להגיד זה שאנחנו רואים היום את התוצאות של ועדת אור. בסדר, אנחנו רואים בחוסר התפקוד המשטרתי והסירוס של כוחות המשטרה, זה בעצם התוצאות של ועדת אור בעקבות האירועים של אוקטובר 2000, שאז טענו שהמשטרה נקטה ביד חריפה ונוקשה מדי, אבל עובדה שהמאורעות שאנחנו רואים היום הם פי כמה וכמה יותר חמורים מאותם מאורעות שהיו באוקטובר 2000, ואם אנחנו עוברים על ההמלצות של ועדת אור, אז אנחנו רואים, בהחלט אנחנו יכולים להבין את החוסר תפקוד ואת הפחד של המשטרה להכיל פה את החוק, ועל זה אני חושב שאנחנו נצטרך, מדינת ישראל תצטרך לעשות חשבון איך אנחנו מחזירים את יכולת ההרתעה למשטרת ישראל ולמדינת ישראל. מאיר דויטש, מנכ"ל רגבים, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה לכם, להתראות.